לפני הרבה שנים, בעיירה קטנה באירופה, חי חסיד ירא שמיים. רבי יצחק שמו, תלמידו של הרבי הקדוש, רבינו נועם אלימלך. רבי יצחק היה איש פשוט, אך ליבו היה מלא אהבת ישראל ואמונה חזקה. לילה אחד, בדרכו חזרה מהעיירה סמוכה לביתו, נשאר לו בכיסו רק מטבע אחד. הוא ידע שאשתו וילדיו מחכים לו בבית, והכסף הזה היה כל מה שנשאר להם לאוכל לשבת. רבי, כבר יומיים שלא אכלתי דבר. אנא, תן לי משהו לאכול. יהודי יקר, אל תדאג, השם זן ומפרנס לכל. הנה, קח את המטבע הזה, יהי רצון שתראה בו ברכה. רבי יצחק נתן את כל מה שהיה לו, באמונה שלמה שהשם לא יעזוב אותו. אך כעת חזר לביתו בידיים ריקות. נו, בעלי היקר, איך הייתה הדרך? ברוך השם, אבל את המטבע האחרון נתתי ליהודי רעב. איך יכולתי להשאיר אותו כך? אתה עשית מעשה של חסד אמיתי. השם לא עוזב אף אחד שעושה טוב. רבי יצחק, שמעתי שאתה אדם צדיק ומאמין גדול. קיבלתי סכום כסף גדול בירושה, ואני רוצה שתחלק אותו לצדקה לפי ראות עיניך. כך, בזכות אמונתו החזקה והחסד שעשה בלב שלם, זכה רבי יצחק לראות ישועה כפולה, גם ליהודי העני וגם לביתו. צופים יקרים, אם אהבתם את הסיפור, יירשמו לערוץ כדי לא לפספס את הסרטון הבא.